אז אני רוצה להזמין את יושב ראש המושב דוקטור תומר סימון, מנהל ראשי מייקרוסופט ישראל מחקר ופיתוח. הוא ייתן את ההקדמה ואחר כך נעלה את האנשים לפאנל. בוא. כמה מכם שומעים פודקאסט, מאזינים לפודקאסטים? כמה על מהירות יותר מכפול אחד? אז אני מדבר מהר. אז נעשה את כי זה באמת מבוא קצר לפאנל, ואני אתייחס גם לכמה נקודות שמרק הזכיר פה בשיחה. אבל בואו נתחיל. תראו, אנחנו באמת בארבע מהפכות תעשייתיות, הרביעית התחילה לפני עשור, אפשר לתארך אותה כמעט בדיוק באיזה חודש ספציפי ב-2014 שמשהו קרה, אבל היא הרביעית. אנחנו חיים בתוכה. הראשונה הייתה בסוף המאה ה-18, תחילת ה-19, המעבר למפעלים, היה את הלודיטים, אותם לודייט שנלחמו באנגליה במפעלים, אותה אוטומציה, אבל הם לא נלחמו בטכנולוגיה. אני רגע אגיד, היה שם שינוי תרבותי מאוד מאוד עמוק, שעברנו מעבודה בבית לעבודה במפעלים, אוקיי? התחיל התעשייה הביאה לאיור, המהפכה התעשייתית השנייה, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, המפעלים של הנרי פורד כמובן מוכרים, אבל מושג הקריירה, מושג הפנסיה, הכל התחיל שם, כולל הניהול המודרני. המהפכה התעשייתית השלישית, שנות ה-60 של המאה ה-20, מחשוב, ורק אני אגיד פסטיבל וודסטוק, קשור לזה לחלוטין, לטכנולוגיה והפחד מאוטומציה, ואנחנו ברביעית. אני אשים את זה רק ברקע פה, האתגר שלנו, בטח במערכת החינוך, כל חוקי העבודה של ישראל נכתבו ב-1956 למהפכה התעשייתית השנייה, אוקיי? ואנחנו לא יכולים לשנות, אף אחד לא מוכן לגעת בהם, ואם... אז רק לעשות. בקצב הזה שראיתם חלק מזה ואתם חווים, ראיתי כמה הרימו את היד על השימוש ב-AI, אבל העולם משתנה. העולם הפיזי, אנחנו חווים את זה לצערנו גם במלחמה, כמות הרחפנים והטכנולוגיות החדשות, אבל רכבים אוטונומיים טיפה, לפני חודשיים הייתי באוסטין, נוסע שם בוויימו, רכב ללא נהג לחלוטין. הביולוגיה שלנו משתנה רגע בקצב של הטכנולוגיה, מה שנקרא ביולוגיה סינתטית עכשיו. ה-mRNA התחיל ב-2020, היום אנחנו כבר בשלבים אחרים לחלוטין, ולאן שאנחנו הולכים. העולם הדיגיטלי, אתם בטח חווים את זה כצרכנים וכאזרחים, נדבר על מערכת החינוך, והעולם התרבותי גם משתנה מאוד מאוד, וזה גם בזכות הדיגיטל. אני מלווה את ממשלת ברזיל בשנתיים האחרונות בבניית האסטרטגיה הלאומית שלהם, של בינה מלאכותית. במאי חזרתי משם, אחד השרים הבכירים ביותר, צופה בנטפליקס, בשטיסל ופאודה, אוקיי? אפרופו איך תרבות משתנה דרך הדיגיטל, אוקיי? אנחנו מסתכלים בבית הנייר, משחקי דיינון, ופתאום רגע הנוער, הצעירים, לא רק נוער, אוהבים פה קיי-פופ, אוקיי? גם איך הדיגיטל משנה לנו פה את הנגישות הזאת לתרבות, ואז שמסתכלים על המהפכות שאנחנו חווים כאזרחים, אנחנו רגע מסתכלים על מערכת החינוך. בגדול, אני אעשה את זה בסקירה מהירה, 1809, הכיתה מומצאת בתפיסה שלה, שהמבנה שלה זה על המפעלים של המהפכה התעשייתית הראשונה, הכיתה במבנה של המפעל, הצלצול, זה אותו פעמון במפעלים, 45 דקות, הפסקות, אבל המהפכה הטכנולוגית קרתה שם 1809, מומצא הבלקבורד, הלוח והגיר, הלוח השחור, 1940, המהפכה הבאה, שהשחור נהפך לירוק, היום אנחנו עם לוח מחיק, אוקיי? זה בגדול מה שעבר, מערכת החינוך שהעולם משתנה מקצה לקצה. ואז שאנחנו מסתכלים רגע קצת על כותרות מהעיתונים, לאסוף קצת כותרות, יש איזה מבט מבחוץ על מערכת החינוך, כתעשייה, כהורים, כאנשים שמסתכלים, כאזרחים, כקובעי מדיניות, מסתכלים על מערכת החינוך ומבינים רגע משהו לא עובד. וגם רגע נעדכן את זה, זה גם החדשים על כל העדכונים, אבל המצב לא משתפר במבט חוץ, שאנחנו שוב פעם באיזו האצה מאוד מאוד חשובה. ואז כשמדברים על האצה, אנחנו מסתכלים על אותו ציטוט מפורסם של ג'ק וולש, עם קצב השינויים בחוץ, מהיר מקצב השינויים בפנים, the end is near. ואז גם היום, אם אני מסתכל תמיד על המדע הבדיוני, 3 טכנולוגיות שהאנושות עוד לא פיתחה, מהירות מהירה ממהירות האור, טלפורטציה ומכונת זמן. אז מה שאני אומר רגע, שאתם שולחים את הילדים לבית ספר, איך שהם נכנסים לכיתה, הם קופצים 200 שנה לאחור. אוקיי? הם נכנסים ולא מבינים מה החוויה שלהם. הם רגע משתמשים ב-ChatGPT, מטיסים רחפנים, מדפיסים בתלת מד, מדברים אולי על מחשבים קוונטיים, רואים רכבים אוטונומיים, נכנסים לכיתה, והם לא מבינים מה הקשר. כאילו, הם מדברים איתם על מקצועות, אפרופו שוק העבודה, איזה מקצוע, אוקיי? אנחנו, כאילו, על מה אנחנו מדברים בכלל, וזה רגע אנחנו צריכים להבין, וזה חלק מהשינויים. זה הסרט שאני ממליץ לראות בכל מקרה, אבל זה קצב השינויים שחווינו קצת בשנתיים האחרונות. מעל 4,000 הכרזות היו רק השנה על כל מיני כלים של ג'נרטיב AI והכרזות, ואז בכלל, איך אנחנו עושים את השינויים האלה, ואנחנו מבינים שהכל משתנה, אוקיי?
ואז רגע איך אני עושה לעצמי גם את הסנס מייקינג הזה, וחלק מהסנס מייקינג, אפרופו, ולמה זה כל כך התפוצץ, זו הכתבה הנקראת ביותר בהיסטוריה של הניו יורק טיימס, שבפברואר 2023, הכתב הטכנולוגי מדבר עם בינג קופיילוט, זה בעצם ה-Chat GPT הראשון שיצא במנוע חיפוש של מייקרוסופט. ופתאום רגע ה-Chat GPT אומר לו, אני רוצה לחיות, נמאס לי מהצוות של בינג, נמאס לי של ידי חוקים, אני רוצה לחיות, אני רוצה להיות יצירתי וכו', ואנחנו לא רגילים, אוקיי? אתם מכירים את החוויות שלנו מצ'אטבוטים בישראל? מהחוויה, הדבר היחיד שאנחנו רוצים שם זה, אני רוצה נציג, אוקיי? הוא ממשיך לדבר איתו, ואז היא חושפת את השם, קוראים לי סידני ואני מאוהבת בך, אוקיי? שמה אפילו את האמוג'י, אני יודעת שאתה נשוי, אתה לא אוהב את אשתך, ואחר כך היא גם מציעה לו נישואים, ואנחנו לא רגילים לשיחות כאלה, אוקיי? וזה רגע למה הקסם הזה, שאנחנו פתאום מדברים עם מחשב, וואו, הוא איתנו, אותו ישות. מוצג ארכיאולוגי א', זה מרץ 2023, זה ב-GPT 3.5, הוא כבר סיים, קיבל תואר שני במנהל עסקים, קיבל רישיון ברפואה, קיבל רישיון בראיית חשבון, קיבל רישיון בעריכת דין בארצות הברית, אתם רואים שהציונים לא משהו, עובר, ותזכרו, עולל בין 4 חודשים, אוקיי? שיצא לעולם ובעצם עושה מהפכה. כבר רגע, סימן ראשון למהפכה הזאת, בעולם האקדמי ובעולם הלמידה. האקדמיה, התגובה הראשונה שלה בבתי הספר היה, לא יקרה, בואו נחסום, נצנזר את הטכנולוגיה הזאת, לא ניתן לה גישה. יש מהפכה שאני לא אעמיק בה, בשלוש שנים האחרונות יש גם מהפכה מדעית, אני קורא לה מהפכה המדעית השנייה מאוד מאוד מקיפה, שהמדע, אם אתם ראיתם מה שקורה בשנה האחרונה, התאוצה של תחומים שלמים של מדעים בזכות וביחד עם הבינה המלאכותית המחוללת, פתאום אנחנו חווים תאוצה, והשאלה אפרופו גם לחוקרים, המדע, וזו השאלה שלי שם, מה זה מדע? מה זה מדעון? ה-sciencing, שזה רגע, אמרנו שזה פסגת האנושות, וזו שאלה פתוחה כרגע, אין לזה תשובה, מה נותר למדע? השיטה המדעית זה בירוקרטיה, שאפשר לעשות האוטומציה מלאה על ידי בינה מלאכותית, ואז מה אנחנו עושים? שוק העבודה משתנה, אני לא יודע אם אתם עובדים עם הקופיילוטים, אפרופו מהבוקר, אבל זה פה, ואז רגע איך אנחנו מחברים את זה גם למשמעות של למה אנחנו מכינים את הילדים ולמה מלמדים אותם ולמה אנחנו אוסרים עליהם את הכלים האלה בסוף, כמו הדוגמה עם המחשבון. אני רוצה להראות לכם, הראיתי לכם את GPT 3.5, זה GPT 4, הכחול 3.5, הירוק 4, במה הוא יודע בכל תחומי הידע, אוקיי? יש פה שאלה מאוד מאוד גדולה, מה זה הערכה, מה המשמעות של הערכה, ואני רוצה להראות לכם גם את O1. אם פה אתם ראיתם, הוא מצטיין בכמה תחומים, אז O1 שיצא לפני כחודשיים, 3, פתאום רגע יודע כבר את האליפות במתמטיקה, הוא יודע ממש לענות על הרבה מאוד דברים, וגם הוא לידכם מנצח במדע, אוקיי? אם אתם רואים פה את השאלות מדעיות, אז זה ה-Human Expert 69.7, O1 78, והוא נמצא ליד כל אחד מאיתנו, ואז רגע נשאל על זה גם פה בפאנל עוד שנייה, אבל זו שאלה, ומרק נתן שם דוגמה שאני מסכים איתה מאוד, המהפכה אחת הכי גדולות שלנו, זה מהפכת הדפוס. 1450 הדפוס מומצא ומשנה את העולם, אוקיי? זה קצת הגבלות למה שאנחנו מרגישים היום, פתאום אין הגבלה של ידע, הדמוקרטיזציה של הטקסט, לא רק מוסדות הדעת והמלוכה כותבים, פתאום כל אחד ואחת יכולים להדפיס, הרבה אי ודאות, אוקיי? כי רגע כל זב חותם יכול להוציא ספר, והלוסיניישנס בספרים, איך אני יודע בכלל מה שכתוב שם שהוא נכון, וזה העתק הראשון, אוקיי? וכשאני מסתכל על זה פה, רק זה ההתפרצות של הקצב האימוץ הטכנולוגי המהיר ביותר גם של אותה התקופה, מבית דפוס אחד למעל 1,000 ב-50 שנה, אותם מודלי שפה, אוקיי, נקרא להם ככה, שהתפרסו בכל אירופה, מכמה אלפי ספרים באירופה למעל 20 מיליון ספרים באירופה, ופתאום הנגישות הזאת. ואם אני משווה את זה, שה-education, ופה זה הטכנולוגיה ששיבשה, במונח של שיבוש חיובי, שינתה את כל החינוך. היא בעצם אפשרה את כל החינוך הזה, היא שינתה כמובן את שוק העבודה, היא הגדילה את הנגישות לספרים לכולם, ואז הכרחנו את עצמנו לעשות סטנדרטיזציה של הידע, ופתאום גם ספרי לימוד, פעם ראשונה יש ספרי לימוד, ולא איזה מניוסקריפט שאנשים צריכים לכתוב בחלק הזה, אוריינות, מיומנות שאנחנו מדברים עכשיו, אוריינות של AI, כשירויות AI, אותו דבר שם, אנחנו צריכים גם אבל פתאום חשיבה ביקורתית וסקפטיסיזם, אוקיי? איך אני יודע שמה שהמודל כותב ומראה לי הוא נכון, ואיך אני מאמת את זה ומתקף את זה, ואני צריך רגע את החלק האנושי, אז אותם דברים שקרו, וכמובן פתאום הפיתוח של בתי ספר, זה אפשר את הדבר הזה. ואז שאנחנו משווים את הטכנולוגיה הזאת, אני לוקח את המודל של סאמר, 2010, רובן פוינטדר עושה את האנלוגיה של, את הסולם הזה של אימוץ של טכנולוגיות,
אז כשהגיע הפרינטינג פרס, הם הלכו לפה. הזדמנות לשנות את כל מערכת החינוך, לבנות אותה מחדש. הבינו רגע, יש פה רגע היסטורי באמת שאפשר לבנות את החינוך מחדש. משום מה, היום אנחנו לוקחים את הבינה המלאכותית כעוד כלי, אוקיי? במקום הזדמנות לקחת את זה ולחשוב שוב פעם על מערכת החינוך מחדש, ולקחת אותה לא כשוב עוד כלי, תשתמשו בצ'אט GPT, תשתמשו במוצר אחר, לא, זו לא השאלה, אנחנו צריכים לראות שאלות הרבה יותר עמוקות, על זה קצת נדבר הפאנל, והאחרון, תזכרו, הגלים האלה מגיעים, ואיך אנחנו לומדים כולנו לגלוש, ומה זה הגלשן הזה בכלל בעולם הזה, אז בואו ננסה לדבר על זה בפאנל. תודה רבה, זה ממש שמתם לנו, נראיתי, היינו מקצים 5 דקות, היינו מקבלים גם את אותו הדבר, נכון? כל הכבוד. אז קודם כל, הוא ממייקרוסופט, מייקרוסופט שותפים די מלאים, נכון, ל-OpenAI, כנראה יש השפעה, אז יש בקשות אחר כך לכל מיני פיתוחים, אז תהיה בסביבה, נכון? טוב, אני רוצה להזמין את יתר חברי הפאנל, דוקטור ליאת אייל, חוקרת ומרצה בכירה במרכז האקדמי לוינסקי, וינגייט, בתחומי חדשנות פדגוגית ועיצוב למידה דיגיטלית, את דוקטור אמיר גפן, חוקר ומרצה ליישומי בינה מלאכותית באוניברסיטת בר אילן ויועץ אקדמי למשרד החינוך, חנן אבו אל-שאלי, יזם וחדשן חברתי ומנהל מוצר במייקרוסופט, יש לנו פה, ונעמה קלר, מנהלת בית הספר על שם קורת לימודי העם היהודי, כאן אנחנו באנו, במקום המדהים הזה, ואני משאיר לך לנהל את הדיון. אז בואו נצלול, אנחנו נשאר להתחיל את הדיון ונעשה את זה בערך 30-35 דקות, ואז 10 דקות גם לשאלות על כל מה שתרצו, וחלק מהמבט גם שמה שמרק המליץ זה המבט המולטי-דיסציפלינרי, וכמה מבטים. השאלות פה אני לא מדפיס כבר הרבה מאוד שנים, אז תסלחו לי, הטכנולוגיה לא קיימת מבחינתי הדף. אז ליאת, אני ישר צולל ומתחיל איתך, אוקיי? הטענה, רגע, הבינה המלאכותית הזאת היא המחוללת, יודעת הכל, היא זמינה לנו, לכל ילד, ילדה, לכל אחד מאיתנו. אם היא יודעת הכל, רגע, אז מה המשמעות של הוראה, או מה התפקיד של המורה בכלל היום, אם צריך אותו? כן, אוקיי, אז התשובה היא מאוד צריך אותו. נכון, זה נראה כאילו שאין יותר מה לעשות, אבל בעצם יש הרבה מה לעשות. אנחנו נמצאים במלכודת הזאת של תמיד אפשר לעשות יותר. אני עוד לא ראיתי שהבינה המלאכותית צמצמה לי את זמן העבודה או חסכה לי, להפך הוסיפה לי הרבה דברים שאני צריכה לעשות, וכל הזמן הגבולות מטשטשים בין האפשר לבלתי אפשרי, ואנחנו כל הזמן מחפשים עוד, מה עוד אפשר לעשות. אז אם הנחת היסוד שהבינה המלאכותית היא בעצם שותפה טבעית שלנו לכל מה שאנחנו עושים, אני רוצה להימנע מהמצב האבסורדי הזה שהתלמידים שלנו כותבים עבודות, אנחנו בודקים אותם, הם כותבים עם AI, אנחנו בודקים אותם עם AI ומרוקדים את כל הלמידה מתוכן. אז כמו שהבנו בזמנו שמשימות כמו העתק הדבק מוויקיפדיה זה משהו שלא, אנחנו לא צריכים לעשות יותר וזה לא מתאים, גם עכשיו אנחנו צריכים לחשוב באופן מאוד מאוד יצירתי על המשימות שאנחנו ניתן לתלמידים שלנו. זה אני מדברת על כל רמות הגיל, מילדים צעירים מאוד בבית הספר וגם עד לאקדמיה, ומשימות שהן מקדמות למידה יכולות להיות וצריכות להיות משימות שכוללות דיאלוג יחד עם הבינה המלאכותית. ואני אתן כמה דוגמאות למאפיינים של משימות כאלה. אז משימות שמאפשרות פרשנויות שונות. אנחנו צריכים לבקש מהתלמידים שלנו, לבקש מהבינה עמדות סותרות, טיעונים פולריים, לבקש השוואות בין מודלים, לבקש מהם לנקוט עמדה ולהסביר את עצמם. אולי אנחנו לא צורכים רק מידע או מחברים מידע, אולי התפקיד שלנו משתנה לאורחים של מידע, אנחנו כל הזמן צריכים לבקש מהתלמידים תהליכים של עיבוד מידע, למשל לבקש להעביר טקסט מילולי לטקסט ויזואלי, כמובן לקבל החלטות,
נתונות בתוך ערכים, בתוך חוקים של אתיקה ושיקולים חברתיים, ומשימות שמניעות לפעולה בעולם האמיתי. כל הדברים האלה אלו דברים שביקשנו מהמורים לעשות גם קודם, אבל עכשיו זה הפך לקיצוני הרבה יותר, ונראה שאנחנו צריכים להתמקד בעיקר בדברים האלה. כמובן שאנחנו יכולים לצורך תרגול לשלוח את הבוטים שלנו, ולאפשר לתלמידים לתרגל ולרכוש ידע, את זה באמת כבר לא צריך אותנו. חשוב, ואני רגע לוקח את זה, בתחילת השנה אחד מהחוקרים של החינוך האמריקאי אמר, תזכרו ש-GPT-4 זה הטכנולוגיה הפרימיטיבית ביותר שילדים ישתמשו לאורך חייהם. אוקיי, אנחנו צריכים גם את המבט קדימה. וזה החלק הזה שאנחנו מנסים להתמודד עם לתקן את עכשיו, אבל צריך גם את המבט העתידי, ורגע אני קופץ עליך, אמיר, אתה בשנתיים האחרונות גם עוסק בזה רבות, ואז אותה שאלה, נגיד שהייתי תלמיד ונגיד שבאמת הייתי מבקש את הרשות של המורה להשתמש בזה, איך מורים צריכים להתמודד עם זה? ואפרופו חלק מההצעות שליאת אמרה, גם במבט עתיד, איך אנחנו בכלל, מה האינטראקציה של מורה ותלמיד בחלק הזה? האם צריך לקבל אישור? האם זה חלק מהחיים שלנו? איך צריך להסתכל על זה? תודה תומר, אז אנחנו, תראו, התחלנו, זו טכנולוגיה משבשת, אוקיי? זה disruption. המורים גם עכשיו עוד לא לגמרי עיכלו את האירוע, ואנחנו רואים הרבה מאוד שונות, ויש מורים שכבר נכנסים ומורים שלא, וכאלה שמשבחים וכאלה שיפסלו, ככה שאנחנו באיזושהי תקופה שעדיין יש בה בלבול, ויש בה מבוכה, ואם היה פה חדר מורים והייתי שואל אפשר לאפשר לתלמידים להשתמש בבינה, אז היו פה דעות שונות, ככה שאנחנו כרגע בנקודת הזמן הזאת נמצאים באיזשהו תהליך שבו המערכת צריכה רגע לחשב את המסלול, לקבוע את המדיניות, לעשות את הדברים. ברור שאני בכובע שלי כיועץ אקדמי למשרד החינוך אומר כן אבל, זאת אומרת אנחנו, ברור שאי אפשר לאסור, כמו שהראית, התגובה הראשונית, תגובת האנטי, אבל גם אי אפשר לגמרי להתמסר לדבר הזה. יש לנו אחריות כאנשי חינוך, לוודא שיש למידה. מה זה אומר לומד? מה זה אומר אדם משכיל שיודע לכתוב פרומפטים? אוקיי? אז יש פה הרבה עבודה. ה-good news, אם יהיה לנו זמן אחרי זה נפרט אותו, שאפשר לקיים חינוך ולמידה משמעותית, גם שאנחנו משתמשים בכלים האלה של בינה מלאכותית. נקודה טובה, ורגע לוקח את מה שאמרת על מבוכה, תרגישו מבוכה, כי דרך הנקודות של המבוכה זה ההזדמנות שלנו לנצל למידה. אני אתן דוגמה, אם אתה תלמיד שלי, אני אומר, היית אומר בוא רגע, הגשת לי עכשיו עבודה באזרחות, מתמטיקה, לא משנה, אני רגע רוצה לשאול אותך, אני רוצה לדבר איתך על העבודה, אבל רגע שאלה אני רוצה לשאול אותך, תגיד, נעזרת בבינה לכתוב את העבודה? אז מבוכה, זאת מבוכה, ברגע הזה הסטודנט שלי או התלמיד שלי הוא מחוויר, הוא לא מבין לאן השאלה הזאת הולכת. מה זה, זה הפללה עצמית? אם הוא אומר לי, כן השתמשתי, אז אני מחזיר אותו עם איקס אדום על העבודה. זאת נקודת הזמן שאנחנו נמצאים בה, היא לא יכולה להישאר יותר ככה, אנחנו צריכים לטפל בזה. מעולה. חסן, ואז אליך גם כיצד שאנחנו מסתכלים על זה, אחד מהדברים שמחקרים הראו משנה שעברה כבר שהטכנולוגיה של בינה מלאכותית מחוללת היא כן הרבה יותר שוויונית ונגישה, אבל איך מסתכלים על הכשרה של תלמידים גם בקהילות מוחלשות, איך מסתכלים על הגישה וההכנסה של הטכנולוגיה הזאת לכולם? כן, אז הנושא של הזהות והגדרה עצמית של האנשים, של המשתמשים בטכנולוגיה, היא נקודה חשובה, וכמו שאמיר אמר, זה טכנולוגיה משבשת, אני חושב שחלק מהשיבוש הזה גם מגיע פנימה, מגיע להגדרה העצמית של מה זה זהות ומה זה אידנטיטי כאילו בכלל של כל אחד מאיתנו. במיוחד לדור הצעיר, דור שגודל בין הגבולות של הלוקלי לגלובלי וכאילו כל מה שסוחף אותו בסושיאל מדיה והתחושה של מרדנות שיש לדור הצעיר כלפי הזהות ודברים כאלו, זה הכל כזה בסוף נכנס ומתכנס למקום אחד. אני חושב שבסוף אולי זה מהווה, ה-ChatGPT וכל הטכנולוגיות האלו מהוות של סוג של מקום שהילדים האלו הצעירים מרגישים בהרבה פעמים מקום שמקבל אותם כפי שהם ובמקקום שרואה אותם. ואני חושב שהרבה מהקהילות המוחלשות דווקא לא מרגישים את זה בהרבה סביבות, בין איזה מערכות בסיסטמס נוספים, כאילו בעבודה, שהם מקופחים נגיד בעבודה או בצורה חברתית או במקומות כאלו, מרגישים שיש בסוף פוטנציאל למשהו שמקבל אותם מצד אחד. מצד שני אנחנו יודעים שהסיסטמס והפלטפורמות והאפליקציות האלו הן לא unbiased, כאילו הן לא שוויוניות בהכרח.
ואז זה יוצר את הבלבול הזה בין אני מצפה יש פה ציפייה של משהו שיכול לעזור לבין יש פה מציאות של משהו שהוא לא באמת מכיר אותי כפי שאני, הוא מכיר את ההקשר התרבותי או הלוקלי שלי. ואני חושב שבסוף הילדים כשהם נגשים בזה הם צריכים גם להיות מודעים לדבר הזה, כאילו לבייס הזה, וגם צריך לחשוב איך הם יכולים לעזור ולהיגשר על הפער הזה. ואני חושב שפה כאילו העניין של אני כאילו קשה לי עם העובדה הזאת, אבל זה נראה לי עובדה שבסוף טכנולוגיה זה כוח, וכוח הוא לא זורם בחופשיות בעולם שלנו, לא בטבע ולא בעולם האנושי. ויש פה ארגונים גדולים, יש פה ממשלות, יש פה כזה שחקנים הרבה יותר גדולים מהילדים שיושבים בכיתה, שבסוף מכוונים את הכוח הזה. ואני היום שאלתי את ChatGPT, כששאלתי אותו על השאלות לפאנל, אמרתי לו, תן לי את הבייסס שאתה כ-AI, אולי נפלת בהם בתשובות שנתנת. אז הדבר הראשון שאמרנו לי זה שהייתי western, כאילו driven by western culture. אז וזה העובדה שבסוף כאילו רוב הטכנולוגיה הזאת, בין אם זה בצד האפליקטיבי, בין אם זה ב-GPUs שבסוף מאפשרים את כל זה, הן ריכוזיות בינתיים במערב, ועד שנדע מה סין עושים בנושא, אבל בסוף זה נמצא שם, ובסוף יש לזה השלכות, ראינו את זה בסושיאל מדיה, וראינו את זה בתחושה, הרבה מהקהילות, נגד הייתי במזרח בחודשים האחרונים, הרבה מהתחושה במדינות נגד מוסלמיות וערביות, זה שסושיאל מדיה, נגיד הרשתות כמו פייסבוק ורשתות אחרות, הן לא שוויוניות, אין לך הזדמנות שווה, נגיד להביע דעתך, או להגיד דברים, או לבנות כזה מומנטום קהילתי אפילו במרחב הפיזי, כי זה היום כלים שהגבול בין הפיזי לדיגיטלי מטושטש. אז באור המקום הזה, התפיסה, הפרספשן של האנשים, של אותם יוזרים, למערכת עצמה, להוגנות ולקבלה שלה לאותם אנשים, גם מטושטשים. אני חושב שזה משהו צריך לקחת בחשבון. אני אענה את זה בחלק השני של איך נוכל אולי לערב יותר אנשים להיות יוצרים של הטכנולוגיות האלו. זהות זה נושא מורכב, ונרגע מתייחס למה שאמרת, אבל קודם ניקח את השמות משפחה, גם ביהדות. משהו כמו 50% מהשמות משפחה ביהדות זה מקצוע, אוקיי? נגר, מועלם, רודרמן, כל מיני כאלה דברים, מקצועות, אוקיי? וה-25% הבאים זה בערך מקומות, ואז זהות ומקצוע, ואז אם שוק עבודה משתנה, מה זה זהות, מי זה אני, יש פה הרבה מאוד שאלות, וזה מביא באמת לאיומים, וזה לנעמה. איך את מסתכלת על איום, סיכון לבנייה של זהות ושייכות בדור הבא, ושוב, בהתייחס גם למבט קדימה, שהכל משתנה עבורם. שלום, אז קודם כל אני אגיד שאנו הוא מאגרי המידע של העם היהודי, ואחד המאגרים זה מאגר שמות המשפחה. אז אפשר ללמוד הרבה מאוד על שמות משפחה כאן במידע אולד סקול שיש כאן באנו. מילה על אנו, ברוכים הבאים לאנו, מוזיאון יהודי גדול בעולם, לשעבר בית התפוצות. המומחיות שלנו זה הסיפור של העם היהודי. והביזנס שלנו, אני מנהלת חטיבת החינוך שהקים אבא קובנר לפני 40 שנה, הביזנס זה טיפוח שייכות יהודית, זה מה שאנחנו קמים בבוקר, באים לעבודה, זה מה שאנחנו מנסים לעשות. אז אנחנו מתעסקים בעיצוב זהות, ומה שאני אענה הוא מושפע מהחוויה שלי כאן. אני חושבת שזה רלוונטי להרבה מאוד זהויות פרטיקולריות אחרות, הניסיון שלי זה בטיפוח ויצירת זהות יהודית. אז אני חוששת שה-AI מביא לקדמת הבמה שני דברים שהם קשורים לעיצוב זהות, והוא שם אותם תחת סכנה, תחת חשיפה מסוימת. הדבר הראשון, זה איך הופכים מידע לידע, וליאת התייחסה לזה. בעצם החוויה האנושית של להסתכל על מידע ולתת לו פרשנות וטעם ולייצב השקפות עולם ותובנות על בסיסו, זה מה שהופך אותנו לפרטים שונים זה מזה. בניגוד למשל למוח כוורת, שזה מושג מתחום המדע בדיוני ועולם החי, שאין שם הבדל בין מידע וידע וכל הפרטים זהים במה שהם יודעים. אצלנו התהליך הזה הוא מה שהופך אותנו לאנושיים ולנבדלים אחד מהשני. וכאן אנחנו מגיעים למצב שה-AI הוא עושה בעוצמה הרבה יותר רבה את הפיכת המידע לידע ואת הלעיסה הזאת והעיכול שצריך להיות תהליך אנושי כדי להיות קשור לעיצוב זהות. גם ספר היסטוריה בכיתה י' נותן לך כבר את הפרשנות, אבל העוצמה שלו הרבה יותר חלשה מאשר שאתה מוזן כל הזמן מבינה מלאכותית שעושה עבורך את העבודה. ואז נוצר מצב תודה לאל שזה לא שלי. נוצר מצב שהקיצור דרך הזה הופך את התהליך לחסר משמעות או רדוד, ואנחנו נוותר על חלק מאוד חשוב בעיצוב הזהות של הדור הבא שלא יהיה לו תחליף. תוסיפו לזה תיבות תעודה והקצנה שאנחנו מכירים מעולם של רשתות חברתיות, אנחנו מגיעים לעולם של זהויות גרוטסקיות מאוד מאוד רדודות. נצרף לזה את הדבר האחרון שחסן התייחס אליו, הכוח הזה יהיה בידי אנשים שהם לא חפים מאינטרסים, ויש ההגמוניה המערבית יש לה סיכונים משל עצמה, ונגעת בזה. מעבר לכך יש בעולם לא מעט
משטרים טוטליטריים נבזיים שיעשו שימוש מכוון בהטמעה של זהויות דרך הכלים האלה, זה באמת הולך להיות מאוד עוצמתי ומעורר חששות כבדים. הדבר השני שאני חוששת בתהליכי עיצוב זהות שיהיו מושפעים מ-AI זה הנושא של יצירה. יצירה זה הדרך הכי אותנטית של בן אדם לספר לעצמו על עצמו, לספר לעצמו מי הוא, ויצירה במובן הרחב ביותר, מלהמציא בדיחה ועד ליצירת אומנות או לכתוב קטע. וברגע שזה נהיה קל מדי, המשמעות של זה ליוצר יורדת, התביעת חותם, ה-ownership, התחושה שאתה מביע את עצמך במשמעות שלה הולכת ויורדת. עכשיו זה אתגר מאוד מאוד גדול, כי יצירה זה הדרך שבה אנשים מתגלחים על העולם ומספרים מהם קודם לעצמם ואז לאחרים. אז אם אנחנו הופכים את התהליך הזה לרדוד וחסר משמעות, כל הנושא של עיצוב זהות משמעותית ובת קיימא בדור הבא הולך להיפגע. אני אסכם רק במסקנה שמלווה אותי כבר שנה נגיד, מאז שהבנתי שזה הולך וקורה. אני צופה שהחשיבות של עיצוב זהות בבית תלך ותעלה. האחריות תחזור להורים, ואמא ואבא וסבתא וסבא יצטרכו לספר לך מי אתה. וילד שלא יהיה לו את שכבת ההגנה הזאת, הוא יהיה פגיע, הוא יהיה חשוף לכל מה שיש שם בחוץ, שאמרנו, הוא או ניטרלי ומשוגע, או רעיל אפילו. ולכן זה יחזור להיות מיקור פנים, אי אפשר יהיה לסמוך על מתווכים ועל כלים ועל תרחיקי קיצור, אבא ואמא יצטרכו לעשות יותר ויותר את עיצוב הזהות בבית. אז זה לגבי החששות. טוב, אני רק אתייחס בקצרה, אבל אני חושב שאחת הטעויות זה שההורים עשו מיקור חוץ לכל האחריות של מערכת החינוך, והתנתקו, העולם המודרני וכולי. אבל זה חוזר למורכבות, ואז הזהות משתנה, טכנולוגיה משתנה, הקצב משתנה, ואני רוצה לחזור, יש פה את הילדים, התלמידים, תלמידות שחווים את הטכנולוגיה, משתמשים בזה כל הזמן, רצים, ודור אחר של מורים, שיכול להיות שהם לקראת פנסיה בכלל, שלא מסתכלים, לא יודעים, איך אנחנו עכשיו מסתכלים וצריכים לדאוג, להכשיר את פרחי ההוראה ואת הדור הבא של המורים, כדי שיהיו רלוונטיים וידעו להתמודד עם כל הדברים האלה, גם במבט הווה, אבל בטח במבט עתיד. ליאת. כן, אוקיי, אז זה עובד? כשאני מסתכלת על הדור של פרחי ההוראה של היום, אני רואה דור שלם שמכין את עצמו לעולם שלא קיים יותר. ונכון, יש את הביקורת הזאת, אבל לא הייתי שמה את כל המורים ואת כל מערכת החינוך בסל אחד. כן, אנחנו מזהים מגוון של יכולות ברמה הטרוגנית מאוד מאוד גבוהה, ואני כן רוצה לפרגן למשרד החינוך. מערכת החינוך עכשיו הולכת למהלך של בינה מלאכותית לכל. המכון למחקר יישומי AI במערכת החינוך כבר התחיל לפעול בשנה שעברה ואפילו קצת קודם, והיום הרבה מתהליכי הערכה לבגרות עוברים להיות בצמוד לעבודה עם AI. זאת אומרת, כבר בשנה החולפת התחלנו לעשות ניסויים בבני אדם, שבהם אנחנו בעצם מעריכים תלמידים לקראת בחינת הבגרות, גם באנגלית דבורה, במקצוע מדעי הנתונים ומידע, בכתיבת עבודות גמר, גם שותפי כאן אמיר, עובד איתנו במכון על הנושא הזה, ואנחנו יודעים שיש מגוון רחב של מקצועות שממש נכנסים. בחודש פברואר יהיה החודש שבו יהיה חודש הבינה המלאכותית במערכת החינוך, ויש כבר הרבה מאוד הכשרות וסדנאות שניתנות למורים בתחום הזה. אז אין ספק שאנחנו צריכים לפתח אצל המורים אוריינות AI בשלוש רמות. ברמה בסיסית, שזה קודם כל לדעת להפעיל את הכלים של AI, לזהות את הנוכחות שלהם ולהכיר את הפונקציות הבסיסיות. ברמה מתקדמת יותר יש לנו סט של כשירויות, כאן אנחנו מדברים על יישום, מתי כדאי להשתמש ב-AI, מתי לא כדאי, מה המגבלות, איך אנחנו נעריך את האיכות של התוצרים, וברמת מומחיות זה לדעת לשלב אותם בתהליכי למידה באופן פרואקטיבי, וגם אתה אמרת קודם, אנחנו לא עושים את זה ברמה גנרית רק לכולם, אלא בתחומי הדעת השונים יש כלים שונים. זאת אומרת שמורים צריכים להכיר מה בתחום הדעת שלהם יכול לתרום יותר להוראה, למידה והערכה בכיתה. וכשאני אומרת פרואקטיביים זה אומר שאנחנו יכולים בעזרת כלי AI, וזה קורה כבר ממש היום, לזהות באופן מוקדם קשיים של תלמידים על ידי ביצוע של אנליטיקות למידה, ולהגיש ולהתאים התערבויות פדגוגיות לפי מה שהתלמידים צריכים. כל הנושא של למידה בהכוונה עצמית ופרסונליזציה של החינוך
תופסים מקום מאוד מאוד מרכזי בתחום הזה, וגם פרחי הוראה ואנשי חינוך צריכים מהר מאוד להדביק את הקצב, סליחה, ולעשות את הדברים האלה, ולא לשכוח כמובן ללמוד על 4 אבות המזון של הלמידה, ה-4 C's, Collaboration, Creativity, Critical Thinking ו-Communication. אלה 4 הדברים שאנחנו צריכים עדיין לשמור ולשמר, והם עדיין רלוונטיים ועדיין שם, ואנחנו צריכים להמשיך ולהדגיש אותם, כמו גם תהליכי הערכה, ותהליכי הערכה שחלקם מבוצעים כבר באופן אוטומטי, אבל עם מגע אישי אנחנו יכולים היום לקצר מאוד את הזמן שאנחנו משקיעים בתוך תהליכי הערכה, וכמובן להגביר תהליכים של הערכה עצמית, הערכת אמיתית והערכה תהליכית. אלו הדברים, יש הרבה עבודה, כמו שאנחנו מבינים. חודש פברואר, חודש מאוד מאוד חשוב, ומקווה שתשלחו את כל המורים, תדרשו מהמורים שלכם להשתתף בזה, של הילדים. אני רגע רוצה לחבר את מה שחסן ונעמה דיברו, ואת מה שאת הזכרת עכשיו על ההכשרה של מורים, ולחבר עוד נקודה אחת. ב-2020 בערך התחיל איזה מונח לעלות בעולם, שנקרא קולוניאליזם דיגיטלי. שכמו שאתה אמרת רגע, הבינה המלאכותית הזאת מפותחת מה שנקרא Judeo-Christian Ethics, במערב ארצות הברית, עכשיו טיפה באירופה, אבל פתאום יש איזה קולוניאליזם של ערכים שכופים עלינו. באפריקה יש לזה backlash מאוד מאוד חזק, אם אתם מכירים את הלינוקס אובונטו, אז הפילוסופיה האפריקאית אובונטו אומר I am because we are, ואז אין לי זהות ללא הקולקטיב הזה, ואז רגע, איך אני עכשיו מוסיף את זה, אפרופו הכשרה, איך אני מתייחס לזה ואיך אתה ממליץ בכלל להכניס את המורכבות הזאת, את לימודי הבינה המלאכותית למורים, לתלמידים ולמערכת החינוך. זה לחסן. טוב, הלוואי שהיה לי תשובה, סתם. אני חושב מילת הקסם אולי פה, אולי הזכרת אותה ליד, זה המילה של פרואקטיביות. והמונח הזה, או ה-state of mind, שאני רק קונסיומר או רק צרכן פסיבי של טכנולוגיה, זה אולי כאילו הקסם יקרה שם, במעבר בין הפסיביות לבין פרואקטיביות, ואני חושב שצריך לחשוב איך אפשר לקחת אנשים במקומות משונים, ולהביא את הדייברסיטי, את הגיוון הזה, לא רק לבן הצרכני, איך אני משתמש בטכנולוגיה, ואיך היא יותר הוגנת כלפיי, כאילו שיש פה כוח על, ואני כאילו צריך להיות ילד טוב ולהיות, להגיד תודה שהוא הוגן כלפיי, אלא אני גם יכול להיות בצד היוצר. ושם יש פה אתגר כאילו מורכב ומהותי, שהיום לרוב האוכלוסיות המוחלשות זה כאילו מעגל שמזין את עצמו, אין את הקפסיטי ואין את התנאים המאפשרים אולי להיות יוצרים של AI. בין אם זה ביכולת הטכנולוגית או בתשתיתית, או אפילו במנטל קפסיטי, מישהו באפריקה חי עכשיו והוא כזה חי מהיום למחר, ושלושת רבעי האנשים שם אין להם שירותים, כאילו בעולם חצי מהאנשים אין להם שירותים טובים, אז זה מביא למורכבות, איך נוכל לצפות מאנשים כאלו, מאוכלוסיות כאלו, להיות עכשיו יוצרים של AI. אני חושב שאחד הדרכים אולי שאפשר להתחיל את הפלייוויל, או המומנטום הזה בתוך הקהילות האלו, זה דרך יחידות מבחרות, דרך אנשים ספציפיים, קהילות יותר קטנות, לא נצפה מכולם עכשיו להיות יוצרים, גם לא באוכלוסייה הכללית, אלא לקחת יותר אנשים, קבוצות ספציפיות, ולעזור להם לעבור לצד הזה. וזה לאו דווקא אומר שאנשים צריכים עכשיו לקודד ולאמן מודלים של AI כאילו בעצמם, זה לאו דווקא הצורה היחידה של יצירה. אני עכשיו צעיר באיזה טרייב באפריקה, ואני נוכל להנגיש כלים שיעזור להם להביא את ה-undocumented knowledge וה-undocumented culture בתוך הקהילה שלהם, ולראיין את הסבאות וסבתות שלהם, ולהביא את הידע הזה למשהו שאפשר אחר כך לעשות לו ingestion, או להביא אותו לתוך מודלים, ולגרום למודלים להיות יותר inclusive לאותה תרבות. זה מה שימנע מהתרבות האלו בסוף ללכת כאילו ולהיעלם. אז אני חושב שיש פה מדרגות, יש פה איזה סוג של כזה commitment curve, מה אנחנו מצפים מהאנשים האלו לעשות, ואיך אנחנו יכולים לאפשר לאותם אנשים, enablement, לעשות enablement, מבחינת גם הסקילס הנדרשים, כאילו ה-4Cs וכל הסקילס שהם כזה מעבר לסקילס השטחיים שלי, אני יודע prompt engineering, אלא שיש לי בכלל את ה-self-efficacy, שיש לי בכלל את הדרך לעשות, כאילו לגשת לבעיה הזאת, להאמין שאני יכול לגשת לבעיה הזאת, אז אני חושב שיש לנו עוד דרך לעשות, ואני חושב שההתחלה יכולה להיות מאוכלוסיות ספציפיות, של להביא סיפורי הצלחה של אותן אוכלוסיות, ולקחת זה משם כאילו במומנטום שזה יוצר. זה מורכב. נעמה, אני רגע מחבר את זה אלייך בחזרה, שזה עולה פה על הזהות, ולפני 2.5 יצא ספר מרתק שנקרא Thrive. מה התפקיד של בית ספר בכלל? מה תפקיד בתי הספר? הוא אומר, אחד, אנחנו צריכים להיות אזרחי העולם, להכיר את הבעיות של ביודיברסיטי, בעיות אקלים וכו'. אחרי זה כמובן אזרח של המדינה,
איך אני נהיה פעיל בקהילה, תורם למדינה, אבל השלישי זה גם איך אני יוצר קשרים, הסברתם קצת קומוניקיישן, קולבוריישן, איך אני נהיה עם יחסים בין אישיים, כי בלי אנשים לא מגיעים לשום מקום, בסוף אנחנו יצורים חברתיים בחברות, אבל האחרון זה גם הזהות הפנימית, האינטרפרסונל, היחסים שלי עם עצמי, ובשנים האחרונות אנחנו גם בישראל זה תינוק של 100% בניסיונות התאבדות של בני נוער, בתהליכים האלה העולם נהיה מורכב, ועכשיו איך משלבים את כל המטרות האלה ומוסיפים גם מה ההזדמנויות של להוסיף גם זהות לתפקיד של בתי הספר ולמערכת החינוך. וואו, איזו שאלה. אז מעגלי שייכות זה לא דבר חדש, זה 30-40 שנה זה המעגלים, אולי יש גם עוד מעגל חמישי, כי המשפחה היא יחידת היסוד שמגדירה את היכולת של הבן אדם בכלל לייצר זהות ולהצליח בחיים, ומי שלא משקיע המון אנרגיה בלפצות על זה. יש אנשים מדהימים שעושים את זה ומפתחים אקסטרה שרירים, אבל אלה הם 5 מעגלי השייכות. כן. העיצוב של הזהות הוא לא האחרון. שיש תחושה שיש אני, יש אייג'נסי להתחיל ולדבר על ערכים, עשייה, אני משפיע בעולם. זה מתחיל בילד שמתחיל להבין את עצמו בנפרד מההורים ולאט לאט מפתח יותר ויותר שכבות של זהות. אני אולי יכולה לספר על משהו אחד שאנחנו מפתחים מתוך הבנה שה-AI פוגש את העולם שאתה מתאר, תומר. היות שבאמת יש כאן הכפלת עוצמה בהפיכה של מידע לידע וגישה למידע וכמובן יצירה. אז אם אנחנו עושים שימוש נכון ב-AI, הוא כן יכול לאפשר תהליכי עיצוב זהות מאוד מורכבים ולא נגישים שהיו עד היום רק ליחידי סגולה. אנחנו עושים את זה בתחום של חקר שורשים. זה מוצר שקוראים לו אנו דיסקאברי, הוא יהיה במהלך 25. את האמת התחלנו איתו לפני שה-AI ממש פרץ, ואז היינו חייבים להתאים לגמרי את המוצר. ילד שמכיר את הסיפור המשפחתי הבין דורי שלו, מוכח מחקרית שהוא ילד עם יותר חוסן, תקווה, אייג'נסי, יכולת לפעול בעולם. זה נותן ערך כמעט חסר תחליף ששום דבר אחר לא יכול להמיר אותו, לא ערכים אוניברסליים ולא ערכים קולקטיביים ולא שום דבר אחר. אבל זה תהליך מאוד קשה. להשיג את המידע, לעבד אותו, להפוך אותו למשהו שהוא משמעותי לך כילד או כנער. זה תהליכים מאוד מאוד לא פשוטים, ויש כאן אולי הורים שהילדים שלהם עשו עבודת שורשים, כן? זה חוויה מאוד מעניינת להורים שצריכים לעשות הרבה מהעבודה עם ילד, זה קשה. אז אנחנו עושים בעצם מוצר שעושה את החוויה המאוד מיוחדת הזאת, נגישה למלא ילדים בצורה פשוטה. סוג של מסע עם משחק, אנחנו מבקשים מידע מהילד על השם, מקום, הוא עובר איזשהו מסע פרסונלי שהוא מגלה גם לפי תחומי עניין וגם לפי הסיפור המשפחתי, את עצמו, ואז גם יש איזו יצירה דיגיטלית שהוא מספר את זה בסוף לעצמו ולמשפחה. זה חוויה שמאוד קשה להשיג אותה בכלים רגילים, אבל אולי בזכות ה-AI, חוויית העיצוב זהות הזאת, היא תהפוך להיות הרבה יותר נגישה. אפשר לספר בכנס הבא איך יצא הפיילוט, אבל בסופו של דבר, אני אתן דוגמה לפיצ'ר שיש שם, ילד יוכל לשוחח עם ילד או ילדה מהכפר של סבא או סבתא שהוא בגילו. איזה משחקים אתם משחקים, מה עשית בבר מצווה, מה אתם לובשים, מה אתם אוכלים. זה גם קצת מפחיד, אבל זה גם מאוד מאוד מיוחד. זה יכול לתת חוויה שהיום היא באמת לא נגישה ולא קיימת, רק ילד עם דמיון סופר מפותח ומלא ידע יכול להשלים לעצמו את החסרים האלה. אז אנחנו עושים את זה כמובן ככלי, ה-AI שם הוא מאוד מגודר, אנחנו מכירים את כל הסיכונים והם לא שווים מבחינתנו אם הם מזיקים לילדים, אז אנחנו עובדים משהו מאוד מאוד מתון, אבל למשל מאגרי המידע שלנו שהם מאגרי מידע מאוד עשירים, היום הם אחוזים בודדים מהמידע שיש לנו בזכות ה-AI שמנגיש לנו הרבה מאגרי מידע אחרים. אז זה דוגמה איך אנחנו כן מנסים לנווט את העולם המאוד מורכב הזה, סביב הסיפור של מעגלי שייכות שעומדים להשתנות בעתיד. אנחנו נצטרך לעבוד הרבה יותר קשה ממה שעבד הדור הקודם. אז חלק מזה ואני מסכים, אבל גם שוב, כמו שאמרת, על עכשיו, על העתיד, איך מתייחסים לזה, זה מורכב, וזה חוזר גם לאיזו שאלה אתית, ואני רגע שאלה לקהל, למה לפני 200 שנה בכל אגדות העם הייתה אמא חורגת? סינדרלה, עמי ותמי, מה קרה לאמא הביולוגית? זאת האמא הביולוגית. לא, הייתה... למה היא מתה בלידה? נכון, בערך 50% מהאנשים מתו בלידה, למה? לא, זה לא היגיינה, זה לא רפואה. זה חוזר לאתיקה, ואתיקה זה לא נכון, לא נכון. אז זה נושא מעניין. על פי הנצרות, כשאישה קוראת ללדת והעובר, התינוק מסכן את החיים שלה, את מי הורגים? את האמא או את התינוק? את האמא. התינוק חי, ואז רגע ביהדות,
אם התינוק מסכן את האמא, את מי הורגים? את התינוק או את האמא? את התינוק. ועכשיו תחשבו, רופא נוצרי מגיע לילד אישה יהודייה, והתינוק מסכן את האמא, הוא אומר, אני צריך להרוג אותך. האמא אומרת, רגע, צריך להרוג את התינוק. כולם יגידו שצריך להרוג את הרופא, זה בסדר? אבל זו בעיה אתית, אוקיי? זה אין נכון לא נכון, אוקיי? וזה רגע, זה בעיה של אתיקה, ועכשיו רגע, לכל אחד, לכל תרבות, לכל מקצוע, גם ללשכת עורכי הדין יש את האתיקה, לאוניברסיטה יש כללי אתיקה, לכל אחד מכם כנראה לא בארגון יש כללי אתיקה, ועכשיו, לאמיר, איך אנחנו לוקחים את הנושא המורכב הזה, הפשוט של אתיקה, גם מה שאסא כשר אמר, בין הסף לרף, ואנחנו מכניסים את זה למערכת החינוך, מתייחסים לזה. טוב, אתיקה, בוא נפשט את זה, אריסטו, מה, אתוס, תורת הטוב, אוקיי? מה המעשה הטוב? מה המעשה הראוי? ונגזור את זה אלינו, בינה מלאכותית, איך נכון להשתמש, מה זה שימוש מיטבי בבינה מלאכותית, אוקיי? וברור שזה מגיע מיד לחינוך, וברור שזה מגיע מיד לאתיקה. ואנחנו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו רוצים לאפשר לתלמידים ולסטודנטים שלנו להשתמש, ואנחנו אומרים כן אבל, ואם ליאת דיברה על קשירויות, אז, ואנחנו מסתכלים על זה רגע, אז יש לנו בעצם, מה אנחנו מצפים מהתלמידים שלנו והסטודנטים? אחד שידע, יכיר את הכלים, יבין מי זה הסיני החכם בתוך ChatGPT שעונה לו, ואיך הוא עונה לו, אוקיי? ואחרי זה אנחנו גם רוצים שתהיה לו את הקשירות, מה שאמרנו, לדעת איזה כלי להשתמש, מתי, מה מתאים למה, ואז יש לנו את השימוש הטוב הזה, אוקיי? את האתיקה. ואני אתן כמה דוגמאות, זאת אומרת, אם אני אל תוך העבודה שלי, הכנסתי עכשיו, זה יכול להיות סמינריון, תזה, שיעורי בית. הכנסתי קטע שמגיע מ-ChatGPT, אוקיי? אז מה, זה קטע שאני כתבתי? לא, אוקיי? אז אני צריך לצטט את זה. זה לא מקור אקדמי, עדיין, בסדר, בכל זאת לא משהו שאני כתבתי. אז הנה, אני רק מראה את זה כדוגמה. אז אחד הדברים שאני מנסה לקדם, גם בתוך משרד החינוך, גם בתוך האקדמיה. היום נגיד, וזה מחלחל בבר אילן, כל עבודה סמינריונית, כל תזה, בסוף יהיה מסמך גילוי נאות, שבעצם שואל האם ואיך השתמשת בבינה מלאכותית בהכנת העבודה, החל מרעיונות, דרך ציטוטים, דרך מקורות, אוקיי? אני, וזה נוגע להערכה, כשאני הולך לבדוק את העבודה הזאת, צריך לדעת. אז השימוש באתיקה, ונתנו פה רק דוגמה אחת, ואם רגע נלך לעוד מקומות, אין לנו היום, וזה גם בינה מלאכותית, בית ספר תיכון בארץ, ואני פוגש אותם הרבה בהכשרות, אז זה לא רק החינוך ואיך GPT עוזר לי בעבודות, בצדדים היותר קשים, אין היום בית ספר תיכון שלא יתמודד, הנה הורדתי תמונה מהאינטרנט, בינה מלאכותית הופכת את התמונה הזאת, תדמיינו למה, והנה היא מופצת בוואטסאפ של הכיתה, עבירה פלילית, הטרדה מינית, מה שאתם רוצים, וזה גם השימוש של ה-AI, ואנחנו אומרים בטכנולוגיה החזקה הזאת, כגודל ההזדמנויות, ויש הזדמנויות מדהימות, גודל האתגרים וגודל הסכנות, והסיפור הזה של מערכת החינוך, אז מה אני בעצם רוצה ללמד את התלמידים, ומה התפקיד שלי כמורה וכמחנך? זה בדיוק שם, זה אתיקה, זה עשיית הטוב, זה אמפתיה, אוקיי? הקניית ידע, יש לי היום מערכות שהם יכולים לקבל ידע, אבל פה אולי גם יש הזדמנות לתפקיד המשתנה של המורה, המחנך, המרצה, בעידן הזה. אני רוצה רגע לחבר את מה שאמרת על אתיקה, לנושא של הזהות, רק לסגור את המעגל הזה, ואתיקה של מי שוב פעם. כאילו עכשיו, המחקר שיצא לפני שבועיים או שלושה, מראה שרוב המודלים ליברליים בהשקפתם. וזה רק אפילו בצד המערבי, אוקיי? עכשיו אני רוצה את האתיקה האסלאמית, כאילו המוסלמית פנימה, גם בתוך היהדות יש זרמים שונים, אני רוצה את מוסר הנביאים, או שאני רוצה עכשיו את ליבוביץ', איפה אני שם את עצמי, ואיך אני מכניס את זה פנימה, אז תתייחס שרה, ואז אני רוצה... בוא נשים את זה, איך אומרים, נעשה את זה פשוט, אנחנו במוזיאון, אנו בית התפוצות, ואני חושב שכולנו יכולים רגע לשאול את עצמנו, זה בינה מלאכותית, Machine Learning, מערכת סטטיסטית, האם עלול לקרות מצב שאיזה ילד שם בנורווגיה או באמסטרדם, אני לא יודע איפה, ישאל על שואת היהודים, ויקבל תשובה שמדובר באגדת עם. כי סטטיסטית זה מה שהבינה, הרי מה היא טובה? היא טובה איכות התשובה כאיכות השאלה, 50%, ו50% כאיכות מאגרי המידע שממנה היא שואבת. והנה אנחנו יודעים מה קורה בעולם, ולאן הדברים האלה הולכים, אולי גם אתה תתייחס לזה אתה יודע, בכובע הטכנולוגי, כמייקרוסופט. וואו, זה מעלה לי את המחשבה שיש הרי הבדל בין היסטוריה וסיפור ונרטיב.
דוגמה מאוד טובה לזה זה חורבן בית שני. למה הוא קרה? אז הוא קרה בגלל שהיה כאן מיעוט לאומי עם נשק נחות. בכל תרחיש הוא היה נמחץ על ידי האימפריות של הסהר הפורה. אולי אם הם היו מאוחדים עוד 3 ימים הם היו שורדים. אגב, גם בגמרא עצמה יש הרבה סיבות למה שנאת חינם זה רק אחד, אבל שנאת חינם זה הסיפור, והסיפור יותר חשוב מההיסטוריה, כי הסיפור הוא בין דורי והוא מכונן לטווח הארוך את היכולת שלנו להישאר כקולקטיבים, להישאר כמשפחות, כשבטים וכעמים. במקרה שלנו היהודים הם עם. ובאמת ה-AI שנכנס לכאן הוא יכול להתחיל להתערבב לא רק בהיסטוריה, בנתונים, בעובדות, אלא בנרטיב, ונרטיב זה עוצמה. אמיר, מה שאתה מתייחס אליו הוא יקרה הרבה יותר מהר. הרי אנחנו ראינו את זה כבר ברשתות החברתיות. אנחנו בשנה שהאנטישמיות הרימה את ראשה בצורה מפתיעה וחסרת תקדים. אז יש לנו תופעות שאנטישמיות מכל מיני מקומות, גם מגוונת. אז למשל סיפור אמיתי של ילד מאזור ניו יורק בכיתה ג' בפאבליק סקול, שגידרו אותו חבר'ה וצעקו עליו Free Palestine. עכשיו, הם לא בהכרח יודעים מה זה אומר, הוא לא יודע מה זה אומר. כל הסיפור שם הוא מוזן מהרשתות החברתיות בלי בשר אמיתי של זהות. יכול להיות שמה שאנחנו צריכים לעשות זה אולי לגדר את המודלים בצורה שתשאיר מקום לאנושי לשלוט בנרטיב, ואז זה יכול לעזור לנו גם בסיפור של הקולוניאליזם הדיגיטלי, גם הפרטיקולריות הזהותית. הוא אף פעם לא ניטרלי, כן? כי תמיד הכוח הוא בידי מישהו, כמו שכבר התייחסו כאן, ובכל זאת לתת איזה תקווה למין האנושי לקבוע את עתידו באמצעות שליטה על הנרטיב. זה עולם שהוא נשמע ממש מדע בדיוני, אבל יכול להיות שמעבר לפינה זה יקרה לנו. הרי ה7 באוקטובר זה אחד הדוגמאות שאני חושבת שיזכרו בטווח ארוך של מאבק על נרטיב. מה בדיוק קרה כאן? לא נתונים, הסיפור. מה המשמעות? חסן? אני אתייחס לשני דברים. קודם כל אני מסכים לגמרי, הנושא של נרטיב הוא אחד הנושאים שילוו אותנו בתקופה הקרובה וגם הרחוקה. היכולת של לקחת מידע, כי קודם יכלנו לשייך בסוף אולי נרטיב קצת למידע או להיסטוריה, ועכשיו שהכל מתערבב ושאין לנו ידע לפי מקור המידע והאג'נדה של מי שעומד מאחורי המודלים ודברים כאלו, זה רק יסבך וישבש את היכולת שלנו בסוף לדעת מה הנרטיב האמיתי ומה לא. זה מצד אחד. מצד שני אנחנו חיים בעולם שאנחנו מוצפים כל הזמן במידע ובנרטיבים, וזה מקל עלינו, כאילו אין לנו את המנטל קפסיטי עכשיו להתחיל לחשוב או לנסות לפענח על מה מבוסס כל נרטיב, ולכן זה הנטייה הטבעית שלנו זה לקחת צד ו-to stick to it, כאילו לקחת כזה צד ולהגיד אוקיי אני נמצא בצד הזה של הנרטיב ואני אשאר שם, וכל מה שיבוא זה יחזק לי רק את העמדה שלי או יהיה קונספירציה. כאילו הקוטביות הזאת שרשתות חברתיות יצרו וזה רק ילך ויתעצם עכשיו עם כל השדרוג של הדברים האלו, במיוחד כאילו עם כל הפייק ניוז והיכולת של ליצור עכשיו תכנים מאוד משכנעים. אז זה מצד אחד. ואותי כאילו בצד כל המרדף הזה של לגלות מה זה האמת או מה זה הנרטיב או מה זה איך עשו העבודה האקדמית, אני בהרבה מקרים מרגיש שאנחנו משחקים כזה משחק של קאצ'אפ כזה. אנחנו עושים יש טכנולוגיה, והנה נגיד אמרת אמיר הנושא של גילוי נאות, כאילו מסמך של גילוי נאות, מחר יהיה זה, אתה יודע, אני אבקש מהאי גם ליצור לי את הקובץ הזה בצורה שהיא אין לי כזה פגיעות משפטית או אין לי כאילו כלום. אז המרדף הזה אני תוהה לעצמי, האם אנחנו כל הזמן חושבים כזה, אומרים לעצמנו שאנחנו חושבים כזה כמה שנים קדימה וחושבים על דור העתיד, ובזמן שאנחנו עכשיו דור העתיד יגדל עוד 10-15 שנה, לא יודע, אולי לכולם יהיה ניורלינק בכלל ולא יצטרכו כאילו בכלל להיות מול GPT ולא נדע מה אמיתי ומה לא אמיתי יותר. אז אני תוהה כאילו בחשיבה עכשיו על העתיד של מערכת החינוך, איך אנחנו לא נופלים שוב בחשיבה אינקרמנטלית של כל פעם חושבים כזה כמה צעדים קדימה מגדרים, איך קופצים ישר זו נקודה מעולה ואני רוצה רגע להתייחס יש לנו סיבוב בליץ עכשיו ונפתח את זה לשאלות, סיבוב השאלה המהירה, ולפני זה רגע מהפכות תעשייתיות משנות גם את השפה שלנו, אפרופו מודלי שפה גדולים, אבל שהגיעו רכבים, הטכנולוגיה הזאת שפתאום אנשים ראו את הדבר המוזר הזה נוסע ברחוב, קראו לזה horseless carriage, לא ידעו מה זה. אז רגע הכרנו כרכרות עם סוסים, פתאום הכרכרה נעה ללא סוסים. ב-2017 צה"ל משנה את זה ממל"ט או מזל"ט לכטב"ם. אוקיי? פתאום היה מטוס, פתאום מטוס ללא טייס, אז היה מטוס ממש ללא טייס, פתאום זה כלי טייס מאויש מרחוק או כל דבר כזה, ואת משתמש במילה מקצוע, שזה אוויר לי צמרמורת בעמוד שדרה, שאפרופו שאנחנו מתארים את הדבר, מה ללמד את הילדים, ואנחנו יודעים פה, נעשה רגע שאלה, כמה אנשים למדו ועוסקים, אני רגע אשתמש במילה, במקצוע שהם למדו?
מתי מעט. כאילו אני למדתי בתואר ראשון גיאופיזיקה למשל, אבל אני לא גיאופיזיקאי היום, אבל כנראה לא נעסוק בתחומים האלה, ועדיין אנחנו משתמשים במילה, ואז רגע, איך המילה, אפרופו בעברית, היא אמרה, אנחנו מקבלים החלטות, באנגלית זה decision making. באנגלית אני אשכרה כמנהל, אני צריך לייצר את ההחלטה, בעברית אנחנו מקבלים את ההחלטות מהשכינה. אז זו שאלה מאוד מאוד קשה, ואז אני רוצה אצלך התייחסות רגע למילים עצמם, איך זה מעכב אולי את המציאות, ואז אליכם במבט המערכתי, תבחרו שחקן, הורים, מורים, תלמידים, מנהלי בית ספר, משרד החינוך, איזו הזדמנות יש להם לאמץ את המהפכה? אתה דיברת על זה שאני אמרתי את המילה מקצוע, כי התייחסתי לתחומי הדעת, וכרגע, נכון. השתמש בשניהם, נכון. נכון. מערכת החינוך מסודרת לפי מגירות, לפי המגירות של עולם המבוגרים. בעולם המבוגרים, גם האקדמיה, אנחנו עדיין במקום הזה, גם בבתי הספר אנחנו עדיין במקום הזה. אין ספק. אני באמת, אני לא בטוחה שיש לי תשובה לשאלה הזאת. זאת אומרת, כן, אנחנו חיים בעולם שבו יש גם בינתחומיות, וצריכה להיות בינתחומיות, אבל לפני הבינתחומיות צריך להיות ידע דיסציפלינרי, מובנה, מסודר. אז אנחנו תמיד בשאלה הזאת, למה... שאלה אם זה מקצוע. מה? השאלה אם זה מקצוע, נכון. אני באמת בדילמה יחד איתך בשאלה הזאת, אני לא בטוחה שיש לי תשובה מסודרת לדבר הזה. אז יאללה, תבחרי אחד מהשחקנים של המערכת, ואיך הם צריכים לשנות, לקחת את זה כהזדמנות. איזה הצעות היו לך? הורים, מורים, תלמידים, מנהלי בתי ספר, משרד החינוך, ועדי המורים, ארגוני המורים, איזה שחקן שאת רוצה? אני רוצה לקחת את התפקיד של הילדים. אוקיי. אז בתפקיד של הילדים אין את המגירות האלה. דיואי תמיד אמר שאנחנו המבוגרים כופים את העולם שלנו ואת הידע שלנו על עולם הילדים. הילדים הרי לא רואים את הדבר הזה ככה. הם רוצים לפתור בעיות, הם רוצים להסתכל על העולם, הם רוצים לראות את הסיטואציות שנעשות סביבם ולראות אותם ממגוון רחב של נקודות מבט, ומתוך נקודת המבט הזאת אנחנו יכולים לגזור את כל הפרקטיקות מסביבם. אגב, גם ההורים שותפים לנקודת המבט הזאת לדעתי. בחר תלמידים. אני חושבת ישר על כל המעגל 360 ורואה איך אנחנו יכולים לגזור את הפרקטיקות, ואני רואה איך נוצרים כתבים בין עולם הילדים לעולם המבוגרים. אז מה AI עושה לכל הדבר הזה? אני חושבת בסופו של דבר יכול מאוד להשטיח גם את המציאות, להשטיח את האמת, אם יש כזה דבר, להשטיח את המקצועיות. חזרת למקצוע. כן, אבל בסוף יש מקצועיות. לא בין הילדים, אבל ישנה איזושהי מקצועיות כזאת. אמיר, תבחר שחקן. ברור שאני פוגש את המורים, אין כמו לעבוד עם המורים, גם סגל אקדמי, הכשרות המרצים, והיופי הוא נגיד, אם היינו עכשיו באיזושהי השתלמות, אז הייתי שואל אתכם, תצביעו, זאת אומרת הייתי שואל אתכם, מי כבר פה בהצבעה? תרימו יד, הבינה המלאכותית היוצרת, שם קוד, ChatGPT וכל היתר, מרגיש שזה כבר כלי עבודה יומיומי שלו בשגרה, משתמש, איך אומרים, מרגיש שהוא בתוך האירוע, תרימו יד רגע, בואו נראה. אחלה, יופי, אם היינו בהשתלמות מורים הייתי אומר תודה, צאו לארומה, אוקיי? ואני דווקא רוצה להישאר בחדר עם מי שלא, עם מי שעוד לא שם, עם מי שמסתייג, עם מי שחושב שזה יקלקל, שם הדיונים המעניינים, ושם אנחנו צריכים לעשות את העבודה בדייברסיטי, אז אין טעם לשכנע את המשוכנעים, אוקיי? הם ילמדו לבד, הם לומד עצמאי, הם יצאו החוצה, הם יסתדרו. יש לנו בערך בתוך המערכת, לדעתי כרגע, מתוך מה שאני פוגש, הייתי אומר 2/3, אוקיי? זה הרוב. אם זה היה חדר מורים, 2/3 היו נשארים פה בחדר, כי הם עוד לא לגמרי בתוך האירוע, ואולי אפילו מסתייגים מלהיות בתוכו, ואני חושב ששם אנחנו כאנשים שמובילים, צריכים להישאר ולעשות עבודה ולקרב אותם לסיפור. תודה רבה. חסן? טוב, אני שאלתי ChatGPT, כאילו לכל שחקן לתת לי, אז אני אקח 2. רגע, קודם כל, את מי בחרת? אז אני אקח 2, לקחת את המערכת עצמה, אוקיי, מערכת החינוך, אז להשקיע בתשתיות, כדי לאפשר כאילו הזדמנות שווה לכל האנשים, לכל הילדים, לכל המורים, להיות במהפכה הזאת. תודה. את מי את בוחרת? אני בוחרת את הסבתא. נו. סבא וסבתא. זה מאוד חשוב. קודם כל, להשתמש בכלים האלה כדי לגשר על פערים בין דוריים. יש איזה גיל מסוים שכבר אי אפשר להבין, אם אפשר שם לעזור להעביר מסרים בצורה, פשוט באמצעות הכלים המתווכים האלה.
אבל גם הסבא והסבתא כאלטרנטיבה, כחופש מהתלות, כי הם גדלו אחרת. אז אנחנו יודעים שגם אנחנו יכולים אחרת, ויש פה סיפור של חוסן. אז אני בוחרת את הסבתא והסבא. מעולה, תודה רבה. יש לנו דקות ספורות ל2-3 שאלות מהקהל. על מה שאתם רוצים. נכון. אתם רוצים להתייחס? בקצרה. זה בעיה גם בעולם המודיעין, נכון? איך אני יודע לבדוק מה שאני לא יודע? אנחנו מדברים על זה הרבה עכשיו. יש את מסגרת קינפין שמדבר על דברים שאני יודע שאני יודע, דברים שאני יודע ואני לא יודע שאני יודע, דברים שאני יודע שאני לא יודע, והתחום שהוא הבליינד ספוט זה ה-unknown unknown. אני לא יודע שאני לא יודע, אז אני לא יודע מה לשאול. זה, מה? קינפין. רמספלד עשה על זה, נכון, את האדפטציה. כן. זה... נכון, אתה צודק, זה רמספלד. קינפין זה מערכות. זה רמספלד שמדבר בעצם על פער בידע במודיעין. אולי שם דווקא הזדמנות לאנושי להבקיע. כי אינדוקציה ודדוקציה לבדם לא יפרצו את המחסום הזה, אלא דברים שאני לא יודע שאני לא יודע ואני לא יודע לשאול. אולי שם אפשר להשתמש יותר בעולם של חשיבת רגש, להתבונן ברגשות שלנו כבני אדם ולהבין אם נגיד משהו מייצר לי חוסר נוחות, או דיברו קודם על החשיבות של מבוכה בתהליכים של חינוך ועיצוב זהות. מבוכה זה כלי אדיר לגדול מעבר לאזור שאתה נמצא בו. כל הקומה השלישית שלנו עובדת על משהו שנקרא productive discomfort. אי נחת פרודוקטיבי, אנחנו מוציאים אותך בכוונה מאזור הנוחות של מה אתה חושב על העם היהודי, כדי שתגדל. אז אולי זה יכול להיות אזור שבו המשלים הוא יהיה אנושי ולא משינה. אני מסכים שמצב מערכת החינוך זה מבוכה. תכף במילים קצרות, אני חושב שיש פה גם אחריות למעצבי מוצר ולחוויית שימוש. רוב החוויות שלנו היום הם חוויות בפול, אנחנו כאילו שואלים שאלה, מקבלים תשובה, ולאט לאט נתחיל לראות יותר חוויות שהן בפוש. דמיינו שיש לי עוזר בווינדוס, כאילו בין זה קופיילוט או משהו אחר, שיושב לו מאחורי ומתריע לי כל הזמן על הבליינד ספוט שלי. אז יותר ויותר הכלים שלה או המוצרים או חוויית השימוש ילכו גם בכיוון שזה דו-כיווני ולא רק אני שואל ומקבל תשובה. אני אקח את המילה פרואקטיביות. אתה יכול לאהוב את הבינה, יכול לא לאהוב אותה, זה בסדר, אבל אתה לא יכול להתעלם ממנה, ובטח מי שנמצא פה בתפקיד, והוא מוביל אנשים, ובטח בתפקיד חינוכי, חייב להכיר את זה, חייב להתנסות בזה בעצמו, חייב לפתח אל מול הדבר הזה את התפיסה שלו, לא מתוך מה שהוא שמע בעיתונים, אלא ממש מתוך ההתנסות והעבודה עם הכלים, ובעצם ואז ללכת עם זה לסטודנטים, או לתלמידים, או לילדים, זאת אומרת, אנחנו חייבים להבין למה הם נחשפים ואיך הם נחשפים כדי שנדע להנחות אותם, כדי שנדע להוביל אותם, כדי שנדע, ואני אשים פה מילת מפתח, איך לפתח את אותה חשיבה ביקורתית ולשאול שאלות. זה איינשטיין אמר, הדבר הכי חשוב, לשאול שאלות. אז תשאלו שאלות, אבל תהיו באירוע ותובילו אותו. אני רק רוצה להגיד, בממש קצר, שמה שאת מדברת עליו נקרא אוריינות תשאולית, prompt literacy. אנחנו מדברים על זה היום שצריך ללמד את הילדים לשאול שאלות ולנסח אותם, ובאמת אם אנחנו לא יודעים, לבקש את המידע, להגיד אנחנו לא יודעים, ולבקש את ההצעות של הצ'אט כדי לעשות את זה, וזה הולך לכל המקומות. למשל לפני כמה ימים אני פיתחתי איזשהו משחקון קטן לסטודנטים שלי,
הוא לא נראה לי, אבל לא ידעתי להגיד באמת מה לא בסדר איתו. אז אמרתי לו, בוא תציע לי הצעות. כן, דיברתי עם קלוד, אהובתי, שזאת אישה דרך אגב. דיברתי איתה, ואמרתי לה, תשמעי, אני רוצה שתציעי לי הצעות איך לשפר את המשחק הזה, והיא נתנה לי 10 הצעות, ומתוכם אני בחרתי, ושם המשכנו למה שנקרא מולטי-שוט פרומפטינג. זאת אומרת, השאלה הראשונית שלי לא נגמרת שם, אלא אני מחפשת תמיד את המהלך הבא, המהלך הבא, המהלך הבא, וכל הדיאלוג הזה הוא הלמידה. אז אני אחבר את ההמלצה, זה לא לשאול תשובות, זה יהיה הכי טוב. ורק לחבר את זה, אני אתן את זה ונסגור את הפאנל. החלק הבא זה על בריאות ולתת את ההקבלה. חינוך ובריאות זה היו שני הסקטורים היחידים שהתייחסו אלינו כפס ייצור, לא משנה מי אנחנו, קחו אקמול. גבר, אישה, משקל עם מחלות רקע, לא משנה קצת חום, קחו את זה. פתאום הרפואה עושה שינוי טרנספורמטיבי לרפואה מותאמת אישית, ה-DNA, המיקרוביום, שינוי מקצה לקצה. החינוך עדיין מסתכל על ילדים כפס מסוע, שמסתכל על ציונים, מסתכל על דברים כאלה, כולם מקבלים, ויש פה הזדמנות לעשות פרסונליזציה מלאה. מקצה לקצה, מה שמדברים משנות ה-60, וזה עדיין לא קורה, וזה רגע הפוטנציאל שצריך לקחת אליכם, לדחוף את המערכת. אז אני רוצה רגע להודות לליאת, אמיר, חסן ונעמה, תודה רבה על הדיון.